הפלאונדר, ראינו את העף על הכיוון הזה. הנה הם! זה לא נראה טוב. סקאי, אנחנו צריכים תגבורת. צ'ייס, רבל, בואו נעשו. כל זה באשמתי. אני לא התכוונתי להפחיד אף אחד. אהוי, הליקופטר, הצילום! אני אחלץ את שניכם בעוד שנייה. ריתמה! אני אביא את העגלה לכאן ואגרור אותה חזרה לאוקיינוס. רעיון מבריק, חבר שלי. זה נשמע כמו המון אנשים מבוהלים. אבל אני נמצאת פה. מי יכול להפחיד את כולם שם למטה? היי, גוסטבו, מה קרה? ריידר, אני על הטיילת מנגן בגיטרה שלי ופתאום... מאה גורים, בואו נבדוק מה קרה. הוא בטח מנסה להתרחק מכולם, ואני בטוח שהוא מבועל בדיוק כמוהם. אם לא הייתי מפחידה אותו, הוא לא היה עולה ליבשה. קורא לכל הגורים! זה מקרה חירום! מר חילזון, אתה רוצה חטיף דיונון טעים אולי? בואי נא! אולי אתה מעדיף לאכול דגים טריים במקום זאת? בוא לכאן! החילזון המסכן הזה מפוחד ומבולבל. אם הוא יהיה מחוץ למים יותר מדי זמן, הוא עלול להתייבש. תותחי מים בכוננות, ריידר. ניק ג'וניור.